אני אסיר מספר 21. אני אסיר מספר 22. ועד אתמול היה לי שם, והיה לי זהות, והיה לי תקווה. היום אני רק עוד מספר. עד לפני העסקה האחרונה, עד לפני ה-19 לינואר, כשהמעברים היו סגורים לכל אורך המלחמה, המצב היה מאוד קשה. כמעט לא היה אוכל, ולא היה לנו מקום בטוח להיות בו, והתנאים היו קשים למחיה. והכי גרוע זה שלא ידענו אם נחיה או נמות. כשהעסקה החלה ונפתחו המעברים לסיוע מינימלי ואוכל, חיילי החמאס החלו לדאוג לנו למה שאנחנו צריכים ולמה שאנחנו מבקשים, והאכילו אותנו, ולא רק בשביל שנחיה, אלא גם כשנרגיש טוב יותר. ב-18 למרץ ממשלת ישראל החליטה לתקוף אווירית את הרצועה, מתקפה שכמעט הביאה לסוף שלנו. אני יודע שהם מספרים לכם שהם מתכוונים להחזיר אותנו הבית, אבל שתדעו שאותה מתקפה של אתמול זה היה הרגע הקרוב ביותר לסיום שלי ושל החברים שלי. הכל חוזר לקדמותו, האוכל עומד להיגמר, התנאים מתחילים להיות קשים ואין לנו אף מקום בטוח להיות בו. אנחנו רוצים שתדעו את זה. די לסתימת פיות של הממשלה הזו. מספיק. די. צאו ותגידו, תנו לאסירים לדבר. תפסיקו לסתום להם את הפה. תחו את הפה, תדברו, אוהד. תדבר, היית פה איתנו. תגיד להם, אוהד. תגיד להם, אוהד. תגיד.